זהו אודי וזה אביה. סבבה בנט, הוא אנשים. בואו ביחד ניתן להם יד. צ'יקי, צ'יקי, חובזה. כי ביום חמישי, באופן קבוע, נבוא לביקור בעולמם הקרוע. כי בתוך הטירוף יש מקום לכולנו. צחוקים, דחות, שש. בסבבה שלהם. תודו, הזיה, פאוז. ובסבבה שלנו. סבבה בנט, מה זה? זה מדורה. סבבה בנט, ימי חמישי בשלוש, בערוץ הילדים.